ספר שני, ספר שמות, פרשה שנייה, פרשת וערה. ספוילר, מה שנקרא, דצח, אדש ובאחיו, אם אתם רוצים ככה, אפילו לא, זה דצח, אדש, ב, כאילו, אנחנו עוצרים במכה השביעית, 7 מכות, דם, צפרדי, הכינים, נו, זה יפדיחה עם המרצה של השיעור פרשת שבוע, לא תזכור בעל פה, דם, צפרדי, הכינים, דצח, אדש, ערוב, דבר, שכין, באחיו, ברד, וזה עוצר, הפרשה שלנו עוצרת אחרי 7 מכות, את 3 הבאות ואת יציאת מצרים נלמד בשבוע הבא. ובאמת, הפעם לא דגמתי איזה 3 נושאים, כי צריך, אני חושבת, לקרוא את הפרשה כאיזה רצף, ולראות מה היא מספרת לנו על אבותינו ועלינו. וזה מתחיל בפסוקים מאוד מאוד עקרוניים ומכוננים והיסטוריים, פסוקים עליהם, כותב הרב קוק בספר אורות, לא אלמנה היא ההיסטוריה. לא אלמנה היא ההיסטוריה, היא לא אלמנה. יש לה בן זוג, יש לה בעל, יש פה איזה זוגיות בין הקדוש ברוך הוא לבין ההיסטוריה. הם הולכים לאנשהו ביחד, היא לא אלמנה. למה לא אלמנה היא ההיסטוריה? וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו, אני השם, וערה, כן, שם הפרשה. וערה, אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, בקל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם. וגם, ורשי אומר פה על על הביטוי, למה קוראים לי ככה? אני אלוקים, אני כל, אני השם, אני יוד. אומר רשי, הבטחתי ולא קיימתי. הבטחתים ולא קיימתי. אני הבטחתי להתגלות להם גם בשם שלי, שם השם, הגואל, ההיסטורי, המחולל, ועוד לא קיימתי. הבטחתי ולא קיימתי. ככה מתחיל ספר שמות, בזה שרשי אומר לנו את זה. יש פה הבטחה שלו, שצריכה להתקיים. וגם הקימותי את בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם. ואזכור את בריתי. לכן אמור לבני ישראל, אני השם. והוצאתי, זה כל הפסוקים, שמי שמרגיש ככה איזה טעם של מצות בפה, לא מתבלבל, אנחנו ממש בהכנה לליל הסדר, ספר שמות מכין אותנו ככה כל שנה כבר לחודש ניסן, המון טקסטים פה מתוך ההגדה של פסח, גם אותם פסוקים שמכונים 4 לשונות של גאולה, כן, הפסוקים המפורסמים שהם המרקר, לא סתם הרקרנו את זה, הלשונות של גאולה שבהם בעצם השם הוציא אותנו ממצרים, מעבדות לחירות, והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת צבלות מצרים, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה, לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם. איזה נאום פתיחה מדהים לפרשה הזאת, איזה פסוקים יפים, אנחנו נוהגים לשבת, באמת זה עושה אווירת קניידלך ככה, אתה יושב עם 4 כוסות, ואומר את זה אחד אחרי השני, בהתרגשות, פסוקים אמרנו מכוננים, עקרוניים ויפים, אבל מה הפסוק הבא, ברגע שנגמר הנאום המרגש הזה, והחזק הזה והעוצמתי הזה, רבותיי, קבלו את אבות אבותינו, עושים פדיחות. וידבר משה כן אל בני ישראל, ולא שמעו אל משה, מקוצר רוח ומעבודה קשה. כל מה שיקרנו עכשיו, בכלל לא נכנס להם לתוך הראש, הוא עבר ליד האוזן. אומר רשי, מה זה מקוצר רוח? כל מי שהוא מיצר, רוחו ונשימתו קצרה, ואינו יכול להאריך בנשימתו. אין להם את ה... כלים בכלל להבין את הפסוקים הנפלאים שקראנו. אלפי שנים אחר כך, אנחנו בניהם, נשב ונקרא את זה. אבל בזמן אמת, הם כל כך משועבדים, ברמה, תמיד אומרים שהשעבוד הכי גדול, זה לא לדעת שאתה משועבד. אתה בא אליהם עם בשורות, חירות, שוויון, חופש, ארץ ישראל, תורה, השם, אלוקים, הקימותי, הצלתי, אברהם, יצחק, יעקב. הם לא איתך, הם פשוט לא שם, הם לא שומעים, ולכן עוד מעט יגיעו מכות מצרים. מכות מצרים הם לא בשביל פרעה, הם קודם כל בשבילנו, אנחנו צריכים ניעור, הם לא מקשיבים בכלל. קראתי לפני כמה ימים כתבה בעיתון הארץ עם תמיר לאון. תמיר לאון הוא חוקר, הוא אנתרופולוג, הוא הזכר פה בגלגולים קודמים של השיעור, במקומות קודמים, הוא בעיקר חוקר נוער. הוא דיבר על השיעבוד, השיעבוד של דורנו בעצם, למה אנשים לא פתוחים לחוויות, לבשורות גדולות, לרוחניות. לא שבכל דור
הוא כאילו המצב היה מדהים, אבל הוא אומר שבדור הנוכחי, בעיקר בגלל השיעבוד, שגורם לי לעלות לפה, אם זה, כאילו, מה יכול לקרות? זה סגור, אבל לא, זה, נכון, אני מרגישה, אני יותר רגועה, אם זה פה לידי, נכון? כאילו, מה קרה? אבל, הוא מדבר על השיעבוד הסלולרי, ועל חוסר היכולת של קשב, בגלל אותו קוצר רוח, בגלל אותו, אותה הפרעת קשב תמידית, חוסר יכולת שלנו בכלל לקלוט מסרים משמעותיים. הוא מדבר על בני נוער, על גיל מאוד מאוד מסוים, שהוא טוען שמבוגרים הם פחות שבירים, כי הזהות שלהם כבר התעצבה. ואז הסלולרי מגיע אחרי שהם חוו ילדות ונערות יחסית שפויה, ואז מגיע האתגר הסלולרי, וגם זאת התמודדות. אבל הוא מדבר על כך שבני הנוער היום, זה סוג חדש של בני נוער. הם לא יודעים מה זה רגשות, מה זה לבטא רגשות. הם לא יודעים מה זה אינטימיות רגשית, גם לא עם עצמם, כי הם אומרים, עזבו עם אחרים, גם לא עם עצמם, כאילו, לאבד דברים, לחשוב על דברים. והיה לי את זה לא מזמן באיזושהי הופעה, ניגשו אליי בסוף כמה נערות, היינו באיזו הופעה, וכמה נערות ניגשו אליי ומיד צילמו, העלו אותי מיידית בחמש מדיות, ושאלו אותי אם אני גם אעשה על זה כתבה לערוץ 2. וכאילו, משהו כזה מאוד מאוד מאוד, רגשתי שאני כזה חפץ, כאילו, בידיהן. הם כאילו מצאו אותי, ועכשיו הם מכל כיוון יעלו ויצלמו ויתעדו, והיא, כאילו, משהו כזה. ואז, סתם, זה מעניין, גאלו, נו, תעשי על זה בערוץ 2, ואז שאלתי אותם שאלה, תגידו, נגיד אתם צריכות לדווח על זה עכשיו לערוץ 2. אז הייתה הופעה של מרדכי בן דוד. הוא היה בפסח האחרון, הוא היה בארץ. אמרתי להם, נגיד אתם צריכות עכשיו לדווח על זה. בואו נעשה, מה הייתם מדווחות? מה הייתם אומרות על ההופעה? הייתה יפה, הייתה לא יפה, מה אהבתם? מה לא אהבתם? וראיתי ממש את התהליך עיבוד רגשי, במקום, זה כבר לא לצלם, להעלות, גם בזמן ההופעה הזה, רגע, בואו ננתח את החוויה שהיינו בה. תגידו לי איך היה, מה היה, מה היה טוב, מה היה לא טוב, מה השיר. תנסו כאילו עכשיו אתם כותבות את זה, ונשארנו שם איזה כמה דקות, ואני אני חושבת שתקשורת היא כלי חינוכי מאוד מאוד חשוב, לגרום לתקשורת אמיתית, לא לצלם ולהעלות תמונות סלפי כל היום, לדבר על דברים, לכתוב אותם, לראיין, בני נוער שמראיינים, זה בני נוער ששואלים שאלות אחרים, וואו, לא מרוכזים בעצמם. ואותו חוקר, תמיר לאון, אומר שם בכתבה שבעצם מימי המערות, מהאדם הקדמון, אתה רגיל, לחלוקה ברורה בין בית לחוץ. תמיד זה היה, יש בית ויש חוץ. והדור הראשון שמתחנך עכשיו הוא דור שלא רגיל לזה יותר. אין יותר פרטיות, אין הבדל בין בית לחוץ, הכל בחוץ. אין בית, הכל בחוץ. כל מה שקורה מתועד ומתפרסם. והתופעה המרכזית שהוא מאבחן אצלם, והוא באמת דוגם המון, מדבר המון עם בני נוער, עם חיילים, היא מה שנקרא FOMO, בלשון החוקרי, F-O-M-O, זה נקרא Fear of Missing Out, חשש להפסיד, חשש להחמיץ. Fear of Missing Out זה אומר שאני כל רגע בודק מה קורה, כי אולי קורה משהו שאני מפסיד, זה קוצר רוח, נכון? Fear of Missing Out בעצם, ומסביר תופעה מדהימה שהוא מוצא אצל ילדים, שהם לא צוחקים במקום הנכון. הוא אומר, יש משהו שהוא, נגיד, אם אפילו משפחה רואה יחד משהו, פעם היו רואים יחד משהו, אז ראינו מהתגובות של ההורים איך להגיב, או הייתה קבוצה של ילדים ששיחקה יחד כדורסל, או הייתה קהילה, או הייתה שכונה. אנחנו היינו גדלים בשכונה. רבי, היה לנו חבורה 28 עד 8, כי אני גדלתי ברחוב רבי עקיבא 28, לא בבני ברק, בהרצליה. בבני ברק רחוב רבי עקיבא זה מושג, אבל בהרצליה קצת פחות, אז רבי עקיבא 28, והרשו לנו להישאר עד 8. אז קראנו לחבורה 28 עד 8. וחבורת 28 עד 8, שלא מצאה בסוף הרבה הרפתקאות, אבל לא עשינו בסוף כלום, אבל לא משנה, היא זה החבורה שחינכה אותי. ואין היום חבורת 28 עד 8. יצאנו לכמה שעות כל פעם, כמובן בלי שום, לא היה שום מכשיר, שום דבר. למדנו מהחיים, מהחברות, מה שנקרא, מהסוציאליות. והוא אומר, ברגע שבני הנוער אין להם את התהליך הזה, והם יותר שעות מול המסך מאשר במציאות, בעצם הם חיים בסרט, הם כבר לא יודעים איך מגיבים במציאות, ולכן הם לא צוחקים במקומות הנכונים, תשים לב, הם כבר לא יודעים. והוא אומר למראיינת שם בסוף, זה רעיון מאוד קודר, הוא אומר שם למראיינת בסוף, גם שיחה כמו שאני ואת מנהלים עכשיו, הם לא יודעים, אני בן 40 ומשהו, את גם, שיחה כמו שאנחנו מנהלים עכשיו, הם גם לא יכולים לנהל. זאת שיחה של שני אנשים שיושבים, שאלה, תשובה, הרהור וכו'. יכול להיות שהוא פסימי מדי, והוא נחשב בקרב החוקרים של בני הנוער מאוד פסימי, אבל את הטיפ שהוא נתן, זה ודאי טיפ מדהים, שווה ליישם אותו. הטיפ הוא אחד מתוך, טוב, זו גישה שלמה שם והכל, אבל אחד הטיפים שהוא נתן, כדי לצאת קצת מהשיעבוד ומהקוצר רוח,
להסתכל בעיניים, אני מנסה ליישם את זה, כבר שמעתי אותו בעבר בהרצאות, ומאז אני מנסה ליישם את זה, שימו לב כמה אנחנו לא מסתכלים לעיניים, בעיניים של אנשים כשאנחנו מדברים איתם. אני כבר לא מדברת על ילדים, זה ממש שינה לי דברים בבית. להסתכל, להקפיד להסתכל בעיניים של הבן אדם שאתה מדבר איתו, לראות פנים, לראות הבעות פנים. הוא מדבר המון על האימוג'ים, ילדים בעצם לא רואים הבעות פנים. כך, חיוך אמיתי לא נראה כמו הדבר הדבילי הזה, וגם בכי, דמעה, לא נראה ככה. והם פחות יודעים לזהות רגשות, כי הם יותר רואים רגשות ככה של דברים מאוד מאוד מעוותים. איך האימוג'ים נראים? זה לא אמיתי. אז מה הם אמורים להבין? מבן או בת בגילה, הם לא מבינים את המסרים בכלל, את הרגשות האנושיים, שהם לא רגשות כאלה מתוכנתים. אז הוא אומר, להסתכל בעיניים, תנסו את זה. זה מדהים, האפקט של זה הוא מדהים. רק להתבונן לאנשים כשאתה מדבר איתם. עד כאן, שוב, קפצנו משיעבוד לשיעבוד, אבל בעצם קוצר רוח ועבודה קשה זה סוג של, זה סוג של משהו שלא מאפשר לך לשמוע רעיונות גדולים, בשורות גדולות, ואני פתאום חשבתי שאולי לא סתם צריך נורא לנער את בני ישראל. אז בתור מי שעובדת בתקשורת, אני יודעת כמה אנחנו משתמשים באלמנטים ויזואליים. אולי גם מכות מצרים הם סוג של איזה וואו מאוד מוחשי. כלומר, הם כל כך שקועים, אי אפשר לנער אותם החוצה בהרצאות אקדמיות, או אפילו לא בנבואות על חירות, על ארץ ישראל, על תורה, על החיים. צריך לנער אותם בצורה מאוד מאוד מוחשית, מאוד ויזואלית. מכות מצרים זה וואו, זה מופע, זה משהו שאתה רואה, זה מאוד מאוד מושך את תשומת הלב, זה לא איזה רעיון מופשט כזה. בסך הכל אנחנו בני אדם, ויכול להיות שהפירוטכניקה, כן, במרכאות, יש לה איזה משמעות כדי להוציא אותם מאותו קוצר רוח ואותה עבודה קשה. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים מהפסוק הזה לפסוק עוד יותר קשה, כי בעצם אם המנהיג הוא בלי עם, הם לא שומעים לו בכלל, אז איך הוא ילך לפרעה, כן? וידבר השם אל משה לאמור, בוא דבר אל פרעה מלך מצרים. אבל הרגע ראינו שהעם לא מקשיב, נכון? אז מה תגיד לפרעה מלך מצרים? וישלח את בני ישראל מארצו, וידבר משה לפני השם לאמור. זה מאוד מתבקש, הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה, ובנוסף, ואני ארע על שפתיים, כן? זה עוד אבל אפילו בלי זה, איך הוא ילך בשמם אם הם לא איתו? פה השם מציג את המודל שילווה אותנו מעתה והלאה, זה הוצג כבר בפרשה הקודמת, אבל בעצם, וידבר השם אל משה ואל אהרון, ויצווהם, זה ביחד, זה הפסוק שמגיע אחרי, ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה. הוא שם אותם גם על בני ישראל וגם על פרעה, אתם תוציאו את בני ישראל מארץ מצרים. זה הספתח שלנו. עכשיו, אנחנו די תקועים. כלומר, יש לנו פה את משה ואהרון, יש את פרעה, שהוא לא בעניין, יש את עם ישראל, שהוא גם לא בעניין, יש את משה שהוא עצמו ספקן, הרגע הוא שוב הזכיר, גם אחרי הסנה, המעמד הקשה הוא של השליחות בסנה, עד עכשיו הוא אומר, אני אראה לשפתיים, והם לא מקשיבים לי. השם רוצה, אוקיי. איך אנחנו מתקדמים מכאן? אנחנו צריכים לרתום הרבה מאוד גורמים לתוך העגלה, מה עושים? אז אם קוראים את הפרשה בצורה פשוטה, אפשר להגיד שמכאן מתחילים הניסים. בום, מתחילים ניסים, אבל בעצם כמעט כל הפרשנים אומרים שממצב נפשי ותודעתי כזה, נס לא יכול לבוא לבד. צריך יסודות הרבה יותר יציבים כדי להתחיל מהלך כמו יציאת מצרים, ובכל מהלך בחיים שלנו, יציאת מצרים היא לא היסטוריה, היא אקטואליה, היא הווה מתמשך, מה שנקרא, present progressive, זה תהליך, כל תהליך של יציאת מצרים פרטית או לאומית, צריך פה יסודות יותר מוצקים, והפרשה מתחילה לבסס כאן משהו. איך אנחנו מתחילים את התהליך הזה? קודם כל, אחרי מי אנחנו הולכים? יש פה פסוק שצועק, תפטרו אותי, כי יש פה ניסוח של התורה הקדושה שאומר, תסבירו למה זה כתוב ככה. תראו את המבנה של הקטע הזה. הוא אהרון ומשה, אשר אמר השם להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם, הם המדברים אל פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא משה ואהרון. אוקיי, זה לא צריך כאילו להיות רשי כדי לשאול, רגע, מה נסגר? למה זה מתחיל בהוא אהרון ומשה? קודם כל, הם אהרון ומשה. למה זה נגמר בהוא משה ואהרון? הם משה ואהרון. למה? הוא ראשון. הוא מה הסדר? מה קורה? מה נסגר? מסביר לנו רשי את שני המקרים, גם את ההוא אהרון ומשה, גם את ההוא משה ואהרון. ושוב, זה לא על הדרך. אלה הגלגלים שעליהם יציאת מצרים תנוע. אנחנו עכשיו מבססים את כל ספר שמות בעצם, את כל מה שהולך לקרות.
אז בהתחלה רשי אומר, יש מקומות שמקדים אהרון למשה, יש מקומות שמקדים משה לאהרון. לומר לך ששקולים כאחד. כלומר, כל הדבר הזה, שכל האנושות פחות או יותר בנויה עליו, קרדיט, כבוד, גאווה, פרסום, אאוט. הצעות חוק בכנסת, אתם יודעים כמה פעמים הצעות חוק מוגשות, מחדש, אותו חוק, כדי שהשם של החק יהיה ראשון, זה על שם מי, על כל הצעת חוק חתומים הרבה חקים, אבל מי יהיה, זה יהיה חוק X, או חוק Y, על שם מי תהיה הצעת החוק, מאוד מאוד קריטי, בדרך כלל שיש איזה פרשה, מיד חקים מציעים כל מיני הצעות חוק ככה פופוליסטיות ומהירות, מיד, על שמם, אני, הנה, אני, כאילו, קיבלתי את הקרדיט שלי. בכל תחום, בכל תחום אנחנו יודעים על מאבקי קרדיט, על מי בראש, על מי המנצח, ופה יש כאן ברית אחים, ברית אחים אמיתית, הרמוניה, זה מודל אידיאלי, אולי הוא לא ריאלי, כאילו לא, אבל הוא מודל מדהים, שבעצם אומר לנו באמת לא אכפת להם מי הראשון, הם באמת עובדים ביחד בהרמוניה מופלאה, ורשי ממשיך ואומר, הוא משה ואהרון, הם בשליחותם ובצדקתם מתחילה ועד סוף. מי תינוק בוכה בטבע? משה, עד משה רבנו, אדון הנביאים, הענב הגדול מכולם, הם בשליחותם ובצדקתם מתחילה ועד סוף. הוא משה ואהרון, הם נשארים אותו הדבר. ואני לא יודעת להגיד להבדיל או לא להבדיל. בזמנו היה לי מין ניסוי חברתי מאוד מעניין, לא סיפרתי עליו לצופים, אני הגשתי תוכנית בוקר כמה שנים, והיו מגיעים אלינו כל שבוע, אז הייתה תוכנית שאז היא נקראה כוכב נולד, וכל שבוע הגיעו אלינו המתמודדים, ואני בעצם היה לי ניסוי חברתי מרתק, לקבל ילדים, נערים, צעירים, שבהתחלה הם אלמוניים לגמרי, והם נרעדים ונרגשים וכולי, ושבוע אחרי זה נגיד אחד הלך הביתה, ועוד שניים נשארו, והם כבר קצת התפרסמו, וקצת הגיבו להם, והם כבר שרו, ועוד שבוע עובר, ועוד שבוע עובר, ועוד שבוע, ובדרך הרבה נושרים, והניסוי ממש, זה הניסוי, הם לא יודעים שככה הסתכלתי עליהם, כל שבוע יכולתי לראות כמה הם משתנים או לא, האם הם מתנפחים ומתחילים לעוף על עצמם, ולא ביחס, אתה רואה את זה ביחס למאפרת ולצלם ולמלבישה ולנהג מונית שלקח אותם והחזיר אותם, וגם אלינו המראיינים, ממש ניסוי, משבוע לשבוע אתה יכול לראות האם בן אדם נשאר כמו שהוא היה בהתחלה, כמה הוא משתנה ולאיזה כיוונים, זה מאוד מאוד, היה לי באמת את ההזדמנות לראות ככה מקרוב, והיו לי הרבה מסקנות מזה, כי באמת אתה עולה לגדולה אפילו טיפה, אתה משתנה. והפרשה מבססת לנו קודם כל את המודל הזה של משה ואהרון, ואם זה לא מספיק, מגיע פסוק, לדעתי, אחד האופטימיים בתורה, ומשה בן 80 שנה, ואהרון בן 83 שנה, בדברם אל פרעה. תראו איזה יופי. השבוע היה יום העברית, יום שני. יום שני זה יום הולדת של אליעזר בן יהודה, אז צוין יום העברית. והאקדמיה ללשון עברית פרסמה מונחון למונחים במדעי החברה, בסוציולוגיה מה שנקרא. 2000 מונחים חדשים במדעי החברה, וקצת עברתי על זה, והיו כמה דברים מאוד יפים שלא הכרתי. קודם כל המילה היסטריה. היסטריה או פאניקה, תבהלה. תבהלה. וזה ממש מאוד מאוד מתאים, אני חושבת, המילה תבהלה. פופוליזם, מילה שכל כך מתארת את מצבנו בישראל, פופוליזם, המונאות. זה הרבה יותר יפה מפופוליזם, המונאות. המונאות, רצון להכניף להמונים, וכאילו להתחנף להמון, ולהפחיד את ההמון, המונאות. ואפליה על רקע של גיל, כלומר אם בן אדם, נגיד הוא זקן, אז איך מתייחסים אליו, מפלים אותו, לא רוצים לקבל לעבודה, נגיד אנשים בגיל מסוים, גילנות. באנגלית קוראים לזה אייג'יזם, כן? אייג'יזם, גילנות. וגילנות זה ההפך ממה שהתורה מראה לנו כאן. גילנות זה אומר, יאללה, אתה כבר, איך אומרים, ביידיש נדמה, זה פרקה לך כזה, אתה כבר עבר זמנך. אתה בן 80, אתה בן 83, אתה כבר פסה, אתה אאוט, אין לנו מה ללמוד ממך, שב בצד, תעשה קצת מקרמה בבית אבות. ומה שמדהים, מה יפה בפסוק הזה? גיל 80 זה הזמן להתחיל קריירה, זה הזמן להתחיל הנהגה ציבורית. בן 80 ומגמגם, זה המנהיג שלנו, כן, זה המנהיג של עם ישראל, כן, yes we can, זה יפה, כן, זה המודל מנהיגות שלנו, לא קריזמטי ולא חתיך ולא נועם כיכרות ולא צעיר ולא עם ג'ל ולא עם חולצה שחורה.
בן 80 מגמגם, אחריו נלך, אחריו נלך. ואני חושבת שהבסיס הזה הוא כל כך יפה, הכבוד לניסיון, כאילו זה אגידו כן לזקן הראשון בעצם, זה הכבוד לניסיון חיים. אני זוכרת שאני כבר נשמעת זקנה, כי עכשיו לפרס היה יום הולדת 90, אבל בזמנו היה לו יום הולדת 80, וסיקרתי את האירוע הזה בבית הנשיא, הייתי בתור כתבת, ככה היו מלא כתבים מכל העולם, יום הולדת 80 לשימון פרס, ו... אני זוכרת שחילקו מין סיכה כזאת, ענדו לכל אחד כשהוא נכנס סיכה, והיה כתוב שם שמעון פרס, 80 השנים הראשונות. ומאוד, זה יפה כזה. 80 השנים הראשונות. אז הנה, גיל 80, זה עוד באווירת סיכום קצת כזה, זה מה שהוא עשה עד גיל 80. גיל 80 זה הגיל להתחיל. זה הגיל להתחיל, ואפרופו, יש לי כל כך הרבה זיכרונות מאותה תוכנית, מאותם שנים בתוכנית הבוקר שהגשתי, וזה באמת רק מהקטעים שהייתי רק שם כשהגשתי, אבל באמת אחד הרגעים שאני ממש זוכרת, זה אחד הרעיונות המביכים שעשיתי. הרבה פעמים שואלים מה זה תקשורת יהודית. אני לפעמים משתמשת בביטוי, מה זה תקשורת יהודית? אז באמת הרבה מאוד דילמות היו לי שם, ובסופו של דבר אגב עזבתי. כלומר, לא המשכתי להגיש את התוכנית הזאת, לא התחברתי, אבל בשלב מסוים. אבל מה זה תקשורת יהודית? היו לי שם המון המון דילמות. למשל, חילול שבת. יש עמותת צער בעלי חיים, עושה בשבת בבוקר אימוץ כלבים. ואני הגשתי יחד עם גידי גוב, אמרתי, לא, אני לא מתחברת, כלומר, אני לא אשב פה ויגיד לאנשים, בואו בשבת, צער בעלי חיים, גידי אומר לי, אבל זה צער בעלי חיים. לא בסדר, זה לא פיקוח נפש, זה צער בעלי חיים, זה בסדר, אבל זה לא, אבל אני לא אגיד לבן אדם, תבוא בשבת, אוקיי, אז בסדר, אז את לא, אז אוקיי, אז זה דוסית, את לא עושה אייטם של חילול שבת. הבנו, אוקיי, הבנו. צניעות, בסדר, לא סטנדרטים של יתד נאמן, אבל אוקיי, יש לך סטנדרטים מסוימים של צניעות, שאת אומרת, אוקיי, זה לא אייטם שאת רוצה לדווח עליו, אוקיי, בסדר, אפשר להבין, אוקיי, אז זה שבת, אז זה צניעות, אוקיי, אז זה כשרות, בסדר, אז יש מסעדה של שרימפסים, אז לא, את לא מסכימה להמליץ עליה, אפשר להבין דברים כאילו טכניים, כאילו, אוקיי, אז את רוצה, אז זה נקרא תקשורת יהודית, של לא ולא ולא, כאילו מה לא, ובצורה כזאת מאוד טכנית, הלכתית, בסדר, הבנו. אז קודם כל, הלוואי, כן, זה דרגה, הלוואי שתקשורת, כאילו, מתוך רצון, לא מתוך כפייה, הלוואי שזה ערכים שהיו שותפים להם עוד אנשים, ושבכיף, לאמץ כלבים ביום ראשון זה מצוין וכולי, אבל זה לא הנקודה, כי עובדה שהאייטם שאני הכי זוכרת, באמת, עברו כבר כמה שנים, האייטם, הנושא, הרעיון שאני הכי זוכרת בתור תקשורת לא יהודית, הוא לא קשור למה שתיארנו עכשיו. ושוב, אני לא, כאילו, לא שאני מזלזלת חלילה באותם ויכוחים שהיו לי אז, באותם דילמות, אבל הנושא שאני הכי זוכרת זה רעיון שממש קשור, נזכרתי בו השבוע כשקראתי את הפסוק הזה, זה קרה, שוב, תוכנית הבוקר, גידי גוב, והאייטם הוא הנושא, הוא איזה בית אבות, נגיד תפארת השרון, לא יודעת מה, איזה בית אבות יוקרתי, שהחליט על קורס, קורס פייסבוק לסבתות. כלומר, האנשים, הקשישים בבית אבות, הם יקבלו מהנכדים שלהם קורס פייסבוק. זה בדיוק, כתוב על זה תוכנית בוקר, כאילו כשהם החליטו על זה בבית אבות, אמרו יופי וגם יקחו את זה לתוכנית בוקר ב-7:40. ואז הם כזה מגיעים אלינו, נגיד זלדה ומטילדה מצד אחד, וצדף וטום מהצד השני, ויושבות שתי הסבתות, ויושבים שני הנכדים, ואיזה יופי, זלדה פתחה עמוד, מטילדה עשתה לשר, אל תשאלו איזה יופי, ואיזה מגניב, טום מלמד אותה לעשות לייק, וצדף, צדף או רום או לא יודעת מה, הוא כבר פתח דף אמיתי לחבר'ה, ברגע שסבתא שלו התחילה לעקוב אחריו, זה ברור שהוא פתח גם דף אמיתי, אבל לא משנה. וכמה זה מתקדם, ואיזה יופי, הנכדים לוקחים את הסבתות אל עבר הקדמה, הסבתות האלה הם אאוט, והנכדים כמובן הם אין, וזה העבר, וזה העתיד, וגמרתי את הנושא הזה ואמרתי, לא, לא, למה? כי זה משדר בין השורות, שוב, אני לא יודעת להגיד מה זה תקשורת יהודית, אני הרגשתי המסר, מה המסר? דיברנו על זה הרבה פעמים, כל אייטם, כל מילה שלך, גם בחיים, היא מחנכת, היא אומרת משהו, מה המסר בין השורות שעבר כאן לצופה? בסדר, אז זלדה הייתה חביבה, ותום היה חמוד, ויופי מצוין. ראינו את הדפים החדשים של מטילדה וזלדה, נו, אבל מה? מה המסר שעובר פה? ואז אחר כך שאלתי אותם, אתם יודעים, זלדה ומטילדה האלה, הם עוד יבשו ביצות, יש להם סיפורי אנו בנו, ויש להם מלחמה, הם היו פה עוד לפני מלחמה, הם רקדו ב-48 ברחובות, הם עוד זוכרות, אני לא יודעת את מה, ויש להם דברים, כאילו, מישהו ישאל אותם על זה? לא, צדף, הוא לוקח אותנו קדים, הוא הדבר, והוא יודע על מה צריך לדבר, מה צריך לעשות. המסר בין השורות הוא מאוד מאוד עצוב ועלוב,
ואולי צדף, וכבר, אם אתה נותן איזה רבע שעה, רום, תום, איך שקוראים לך, אתה נותן איזה רבע שעה בשבוע לסבתא, תבוא, תשמע מה לה יש להגיד לך, לא מה לך יש להגיד לה. זקן, אנחנו יודעים, זה קנה חוכמה, ניסיון חיים יש לה. אז שוב, יש לנכדים מה ללמד גם סבתות, אבל לא יודעת, הרגשתי איזה משהו, אפרופו תקשורת יהודית, אפרופו כאילו כל הניסיון להסביר מה זה, אין לי תשובות מוחלטות למה זה אומר, הרגשתי, זה לא. המסר שעובר פה בין השורות הוא בדיוק הפוך מי, הוא משה בן 80 שנה, ואהרון בן 3 או 80 שנה, בדברם אל פרעו. זה היה רעיון שכולו גילנות בעצם, זה היה, עוד לא היה לי אז את המילה, אבל היום אני יודעת שמה שהפריע לי זה היה הגילנות. אז אלה המסרים, לפני שאנחנו יוצאים לדרך, עוד מעט מתחילים להתניע, כן, המכות מצרים מתחילות, 7 מכות בפרשה אחת, דיברנו על ההרמוניה בין משה לאהרון, ועל הפרגון, ואיך הם לא משתנים כשהם עולים לגדולה, ואוקיי, אמרנו, יש לנו יחס מכבד למבוגר ולמנוסה, זה שכבר קנה חוכמה וראה משהו בחיים שלו, בואו נתחיל להתניע, בעצם, רבותיי, תחגרו, יציאת מצרים מתחילה, אנחנו יוצאים לדרך. אוקיי, לא באמת. גם פה, התורה לא מתחילה באברקדברה. היא לא מתחילה בניסים ונפלאות, זה פשוט לא יאומן איך זה שוב מתחיל, שוב פעם בחינוך ושוב פעם במידות טובות. זה כאילו לתורה לא נמאס, היא אומרת לנו פה משהו מדהים, שוב צריך לקרוא את הפסוקים, זה פשוט צועק מתוך הפסוקים. אם קודם ראינו משה ואהרון ביחד, נכון? הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה, סתכלו מה הולך פה ושוב התורה לא מבזבזת מילים סתם. ויאמר השם אל משה, אנחנו מתחילים, מכת דם מתחילה, כן רבותיי? 10 מכות מצרים, התחלנו, גו. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, כך מתך, ונתה ידך על מימי מצרים, על נערותם, על יאוריהם, ועל אגמיהם, ועל כל מקווה מימיהם, ויהיו דם. והיה דם בכל ארץ מצרים, ובעצים ובאבנים. כך מתחילה מכת דם. אבל מי שמסתכל על זה, יותר משהוא מתפעל שכל מצרים מתמלאת בדם, הוא צריך קודם כל לשאול למה הפסוק מתחיל ככה. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, כך מתך. למה לא מתחיל? להגיד למשה, כך מתה ותעשה את זה אתה. מה הקטע? זה ממשיך גם במכת קינים. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, נטה את ידך במתך, על הנערות, על היורים, על האגמים, והעל, ותעלה כאילו את הצפרדעים, על ארץ מצרים. בא רשי ואומר, לפי שהגן היאור על משה כשנשלח לתוכו, לפיכך לא לקה על ידו, לא בדם ולא בצפרדעים, ולקה על ידי אהרון. כלומר, היאור הוא בחור מאוד מאוד רגיש. הוא הגן על משה. פעם פעם, משה בטבע, קטן, ערך, הוא הגן עליו. עכשיו, הוא הולך להפוך כולו לדם, אבל זה משנה לו אם מי שירביץ לו יהיה משה או יהיה אהרון. על פניו, זה מה שאנחנו רואים פה. נכון? גם בדם וגם בצפרדעים. זה עוד לא נגמר. מכה שלישית. אנחנו רוצים קינים עכשיו. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, עוד פעם אותו דבר. נטה את מתך והח את מי? עכשיו זה את עפר הארץ. מכת קינים מתחילה מהחול, לא מהיאור. עכשיו זה המדרש, מדרש שמות רבה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, עפר שהגן עליך, כשהרגת את המצרי, זוכרים, הוא ראה שני אנשים רבים והוא התערב, וקבר אותו בחול? זה מאוד עזר לו לקבור אותו בחול ולברוח ולהסתלק. האפר הזה אינו דין שילקה על ידך. לפיכך לקו 3 מכות אלו על ידי אהרון. כלומר, גם האפר של מצרים הוא מאוד מאוד רגיש, וברגע שאנחנו נקה אותו, הוא לא יעמוד, אני לא יודע מה, הוא יבקה. יש פה משהו מאוד מאוד מוזר, כל המנגנון הזה, שמבזבז לנו מילים במרכאות, ויאמר השם אל משה אמור אל אהרון 3 פעמים. מה זה נותן לנו? מה זה מוסיף לנו? אנחנו באמצע מהלך ניסי, אנחנו משנים את כל סדרי בראשית. דם וצפרדע וקינים, זה כל דבר יותר קוסמי מהשני. סרט שלם של מדע בדיוני מתרגש על מצרים, ניסים ונפלאות, ואנחנו מתעסקים במי עכשיו יעשה את הקליק הקטנצ'יק הזה עם המקל? מה זה משנה? תראה, כל מצרים דם. לא, זה משנה מאוד, התורה מבזבזת על זה המון המון מילים. יש סדרה שלא מספיק ליוותה אותנו בספר בראשית. אנחנו נשתדל לתקן את זה בספר שמות, שיחות של הרב אביגדור נבנצל, רב העיר העתיקה ועוד, שיחות שהוא מסר בישיבת הכותל, וערך אותן הרב יוסף אליהו, סדרת שיחות מומלצת מאוד, ומשום מה לא מספיק בספר בראשית, לא הספקתי להגיע לזה, היה משפט אולמרט, אנחנו נשתדל לתקן
שלא יהיו פרשות אחרות בתקופה הקרובה, כי באמת, איך שאתה פותח, פתחתי את זה השבוע, שיחות לספר שמות, הרב אביגדור נבנצל, אתה פותח את זה, שיחה ראשונה שלו, כלומר, זה בהחלט, חשבו מה יפתח את ספר שמות, שיחה ראשונה שלו, שיחה א', הכותרת שלה זה, הכרת הטובה. שיחה מאוד ארוכה, שווה לחפש אותה אם בא לכם לקרוא הכל, נותן שם ניתוח פסיכולוגי ארוך ומרתק על מה שדיברנו עכשיו. הכרת טובה כלפי היאור וכלפי האפר. מה? מי? מו? הוא מתחיל ואומר ככה, הכרת טובה באופן כללי, זה דבר שכרוך בבושה. לא נעים לי להודות שלא הצלחתי להסתדר לבד. יש לנו מנגנון משוכלל, כך הוא כותב, שמנסה לגרום לאדם לא להודות לאחרים ולהפחית מהערך של הטובה שעשו איתו. ופה הרב נבנצל נותן לפחות שישה תירוצים. הוא כותב, זה שישה תירוצים ויש עוד המון, כל אחד יכול להמציא עוד הרבה. אנחנו כבר ממציאים הרבה כאלה. מדגם תירוצים מובחר, למה לא להכיר טובה? מה אנחנו אומרים לעצמנו? העיקר לא להודות למישהו. הוא אמנם עשה לי טובה, אבל שילמתי לו כבר, ואולי יותר מדי על זה, נדמה לי בעצם שהוא כבר חייב לי. תירוץ ב', מה הוא כבר עשה בעצם? זה לא באמת עלה לו במאמץ גדול. תירוץ ג', זאת נקראת טובה, זה בקושי הועיל לי, הייתי מסתדר בעצם גם בלעדיו. ד', הוא באמת עשה משהו, אבל אם אני לא הייתי מוסיף ומתאמץ בעצמי ומשלים את זה, זה לא היה קורה. ה', הוא בכלל לא התכוון לטובתי, הוא עשה את זה לעצמו, על הדרך במקרה, זה גם הועיל לי. וו, כל מה שהוא עשה בשבילי הפעם, זה לא משתווה לטובה שפעם אני כבר עשיתי לו. מוכר וכולי וכולי, הוא נותן בו רק שישה ואומר, כל החיים שלנו מלאים בתירוצי סרק, העיקר לא להגיע לבושה הזאת, להגיד תודה, אני לא מסתדר לבד, תודה רבה. והוא אומר שמי שמתבונן טוב בספר שמות, בתחילות, בפרשיות האלה של שיעבוד מצרים ויציאת מצרים, מגלה שהנושא המרכזי בהם, לא, מה רגע, חשבתי המכות, חשבתי יציאת מצרים, קריאת ים סוף, הנושא המרכזי הוא הכרת טובה, זה הבסיס של כל יציאת מצרים. והוא אומר, יש ביטוי, מכירים דרך ארץ קדמה לתורה, ביטוי נורא מפורסם, בדרך כלל זה אצל כאלה שלא שומרים תורה. יש ביטויים שהם אוהבים, כאילו דרך ארץ קדמה לתורה. ואהבת לך כמוך, כל המלבים פני חברו ברבים וכו' וכו'. יש תיקון עולם, מכירים את זה? תיקון עולם. היינו בניו יורק, בקהילות היהודיות לפני כמה חודשים, כל דבר שבא עליהם הוא תיקון עולם. כלומר, אתה יכול ללכת להפגנה הכי שמאלנית, הכי, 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 תיקון עולם. אתה הולך להפגנה הכי ימנית, שחרור פולארד. פולארד היה בכלא אז. מעניין על מה הם מפגינים עכשיו. זה כאלה שחיו, חיו, חיו את פולארד. אתה הולך להפגנה, שחרור פולארד, נגד אובמה, נגד הגרעין האיראני, נגד, בטח השבוע הם מפגינו נגד העינויים של עצורי דומה. כאילו זה החבר'ה שם שהכי מעודכנים כל היום על אתר ערוץ 7, תיקון עולם. כלומר, אתה אומר, רגע, הם אומרים תיקון עולם, הם אומרים תיקון עולם. לא, כאילו זה מין מטבע כזה. אז רגע, ואהבת לך כמור, זה כאילו מה שבא לך כזה. אז דרך ארץ קדמה לתורה זה כזה ביטוי כזה שאתה, אתה כבר לא חושב עליו, נכון, דרך ארץ קדמה לתורה, אבל אז מגיעה התורה, זה לא כזה, כאילו, סתם להגיד את זה כל היום. דרך ארץ קדמה לתורה, בסדר, אוקיי. אז הרב נבנצל, שלא משתמש בביטויים האלה ככה, הוא אומר שהנקודה הזאת, הפרשות האלה, זה מה שנקרא דרך ארץ קדמה לתורה. תחשבו על זה גם מבחינה כרונולוגית, קודם, עוד מעט נקבל תורה בהמשך, אז יש פה דרך ארץ, קדמה לתורה, לא שזה יותר או שזה צריך להיות קודם, אלא מבחינה כרונולוגית, עכשיו לומדים דרך ארץ, בדרך להר סיני, אנחנו מתקדמים אליו כל שבוע בפרשות האלה, כלומר, התורה קודם כל מחנכת אותנו, ככה הוא כותב, למידות ישרות, ובהמשך היא תיתן לנו את המצוות, זה דרך ארץ קדמה לתורה. עכשיו הוא לוקח את המשקפיים, הוא מרכיב משקפיים שכתוב עליהם כאילו הכרת טובה, וקורא את כל ספר שמות מההתחלה, ומראה לנו שהכל, הכל זה הכרה טובה. איך זה מתחיל? ויקום מלך חדש אשר לא ידע את יוסף. שורש גלות מצרים, כפיות טובה. מה זה לא ידע את יוסף? הבן אדם בנה לך פה, מערכת כלכלית, חקלאית, משוכללת, הציל אותך מרעב. לא ידע את יוסף. מעדיף לא לדעת, הוא נותן לעצמו תירוצים כדי לא להכיר טובה. לבניו של יוסף ובני בניו, להתחיל לשעבד אותם. שורש הגלות של הפתיחה של כל שיעבוד מצרים זה כפיות טובה. ואז, זה גם אומר הרב נבנצל, חזל באים ואומרים דבר אדיר. כמו איזה רופא שמאבחן מחלה, הוא רואה פה איזה תסמין, ושם איזה דברים בלתי נראים, אז חזל הם כמו איזה רופאים, הם רואים כאילו משפט פה, ועוד משפט, ואומרים, רגע, רגע, זה מחלת נפש מסוכנת. התסמין הזה עלול עוד להוביל לזה. הם לוקחים פסוק אחד שאומר,
ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ואז הם רואים בהמשך פסוק שאומר אותו מלך פרעה, ויאמר פרעה לא ידעתי את השם. ואז הם אומרים רגע רגע, זה מוביל לזה, ויש מקור שאומר כל הכופר בטובתו של חברו כאילו כופר בטובתו של מקום. אם אתה מתחיל לכפור בטובה של אדם, אתה בסוף תגיע לכפור חס וחלילה בטובה של הקדוש ברוך הוא. אם אתה מתרגל לא להגיד תודה, אתה לאט לאט הופך למושחת. לא הכיבוש משחית, כפיות הטובה משחיתה. אתה כפוי טובה, זה יהפוך אותך, אתה מתחיל בבשר ודם, פה אתה יכול לתרץ. בסוף אתה תכפור בקדוש ברוך הוא שהוא נותן לך הכל הכל הכל. והרב נבנזן מפנה, הוא כותב ששווה לקרוא את ספר החינוך על זה. ספר החינוך, מי שמסנן את ההורים שלו בסלולרי ורוצה להמשיך בזה, אז שיסתום את האוזניים עכשיו, כי הוא לא יוכל להמשיך בזה אחרי זה. ספר החינוך בעצם הוא ספר שמנסה, לא ברור מי כתב אותו, יש כל מיני השערות, הוא מסביר את טעמי המצוות, הוא לוקח את כל המצוות ומסביר אותם. ויש את המצווה, מצווה למד ג' כיבוד אב ואם. הוא כאילו אומר, אוקיי, עכשיו נסביר מה זה מצוות כיבוד אב ואם. פשוט מדהים. משורשי מצווה זו הוא אומר, שראוי לו לאדם שיכיר ויגמול חסד למי שעשה עמו טובה, ולא יהיה נבל ומתנקר וכפוי טובה, שזו מידה רעה ומאוסה בתכלית לפני אלוקים ואנשים. כן, גם השם וגם החברה לא מתים על הדבר הזה. ושייתן אל ליבו, כי האב והאם הם סיבת היותו בעולם, ועל כן באמת ראוי לו לעשות להם כל כבוד וכל תועלת. וכשיקבע זאת המידה בנפשו, יעלה ממנה להכיר טובת האל ברוך הוא, שהוא סיבתו וסיבת כל אבותיו עד אדם הראשון. טוב, זה מקסים, אני לא יודעת אם להמשיך או לא. הוא ממשיך ואומר, השם בעצם נתן לו נפש יודעת ומשכלת, אילולי הנפש שחננו השם היה כסוס וכפרד, ושיעריך במחשבתו כמה ראוי להיזהר בעבודתו ברוך הוא. והוא מסכם על כל מצווה, הוא אומר, מי צריך לעשות אותה ומתי צריך לעשות אותה, ונוהגת בכל מקום ובכל זמן, בזכרים ובנקבות, כל זמן שאפשר להם. והעובר עליה ביטל מצוות עשה, ועונשו גדול מאוד, שנעשה כמתנקר לאביו שבשמיים. כלומר, אתה מתחיל בכפיות טובה קטנה, אתה בסוף מגיע, אתה יכול, כאילו, אתה מסנן את ההורים בטלפון, אתה עוד יכול בסוף לסנן חלילה את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, באמת, אני אתן דוגמה, סתם, מהחיים שלי, אני זוכרת את זה עד היום. עובדה, וסתם, זה סיפור ממש קטן, לא תוכנית בוקר ולא שום דבר, הייתה ברית לבדודה שלי. מדי פעם יש גם בצד שלי בריתות, בדרך כלל ידידיה, כאילו המשפחה שלו בפור, אבל בדודה שלי היה ברית לבן שלה, ואני הייתי אחרי לידה, ממש אחרי לידה, שלב שכאילו, כזה לצאת, זה פרויקט כאילו, אתה עוד לא, אתה לא, פעם ראשונה שיצאנו, אחרי הלידה האחרונה, אחרי הלידה החמישית, פעם ראשונה שיצאנו מהבית, ממש להתארגן, להוציא את הילדים בבוקר ולטוס, זה גם כזה, נגיד הברית היא בתשע בתל אביב, אז כאילו לפזר ארבעה ילדים, ולהיות כבר מוכנים לברית, שזה הכי כאילו לצאת חגיגי, כאילו כל הסנדוויצ'ים וכל הזה, כאילו זה, לצאת כבר מאורגן לברית, כשאתה פזר את הילדים, ואני אחרי הלידה. והתארגנויות ועניינים וזה וזה, וזה באמת התאמצנו מאוד, והיה לי מאוד חשוב להגיע. אין פה שום פאנץ' בסיפור הזה. אני רק זוכרת עד היום, לא, אל תחכו לאיזה משהו, ואז גידי גוב היה מועל. לא, אין פה כלום. אני רק זוכרת עד היום, ממש אני זוכרת את זה, עברה מאז שנה בערך, אני זוכרת את זה עד היום, אפרופו הכרה טובה, ובאמת זה היה מאמץ. והגענו, ברוך השם, הגענו יחסית בזמן, כאילו, ולאוכל, לא לברית, אבל לאוכל, ופיזרנו את הילדים, ונלחצו, והתארגנו, ובדרך, וזה וזה וזה, והגענו. והכל זה עוד עם סלקל כזה, עוד לא היינו רגילים לסלקל, וזה, הכל, הגענו. ואני זוכרת שהאימא של, בדודה שלי, כאילו, האימא של הבן, של הברית, ניגשה ואמרה לי, תודה, כל כך, כל כך יפה. אמרה לי, בטח זה, מה זה קשה לצאת עם תינוק כל כך זמן אחרי הברית? איזה, כל הכבוד שבאתם, זה היה בתל אביב, תבינו, כאילו, נסענו מירושלים גם לתל אביב. כל הכבוד. ואז סתם ניגשה עליי, גם אימא שלה, דודה שלי, אמרה לי, תדיח, כל הכבוד שבאתם לברית. באמת, כל הכבוד. מה זה, איזה התארגנות בטח הייתה לכם? ממש כל הכבוד. ואז האבא ניגש, ואז סבתא שלי ניגשה, ואין לזה שום, אל תחכו לשום, שום, שום פנץ. פשוט, אני זוכרת את זה שנה אחרי, על זה שאמרו לי, תודה, כאילו, הכרת תודה, לא סתם להגיד תודה שבאתם, כן, תודה שבאתם, תודה שבאתם, נכון? זה כזה בשמחות. לא, אמיתי. בן אדם התאמץ, לראות את זה, כן, אני ילדתי לפני שבועיים, שלושה, והתאמצנו, ועשינו פרויקט, ובאנו לפה. תודה רבה. זוכרים את זה. וכמה הכרת תודה, זה דבר עצום,
אני חושבת שפה הרב נבנצל מתקדם בעצם מהשאלות הדי דביליות שאמרתי בהתחלה, מה, היאור הוא רגיש? מה, האפר הוא רגיש? למי בעצם הכרת התודה הזאת הכי חשובה? לבן אדם עצמו, לנו. ופה באמת זה העיקר הגדול, שהוא אומר את זה, וזה נמצא אצלכם גם בדף המקורות, זה העיקר הגדול. כאן נעוץ העיקר הגדול, אומר. הכרת טובה אינה מהווה עבור היאור או החול, אינה מחווה עבור היאור או החול, אלא אתה צריך את הכרת הטובה. למה זה משה ולא, למה משה לא יכול להקות? לא בשביל החול, בשבילו. הבעת התודה היא בראש ובראשונה עבורך. אם משה יקה דבר שגרם לו הנאה כלשהי, הרי שלמשה יחסר במידת נפש זו, ונפשו לא תגיע לשלמותה. וכבר ראינו לאן נטיית נפש כזו יכולה להגיע, כפי שגילו חז"ל בעניין פרעו. כן, זה מתחיל בחול ונגמר בהשם. אם אתה כפוי טובה לחול, בסוף תהיה כפוי טובה כלפי הקדוש ברוך הוא. אין ספק שנקודת המפתח בעניין זה של הכרת טובה היא חינוך עצמי. תרגול יומיומי במשך שנים ארוכות. הוא גם חניך של ישיבות, מה שנקרא שיבות ליטאיות, שיטת המוסר, לחנך את עצמך. כי בלי חינוך שכזה, בלי חינוך, אשכרה להתאמן, להגיד 5 פעמים תודה ביום. יש לנו כבר שיעורי בית, להסתכל בפנים של אנשים ולהגיד תודה. חינוך עצמי. כי בלי חינוך שכזה ובלי מודעות עמוקה לנושא, קשה לאדם להבחין אפילו שהוא אכן נגוע בכפיות טובה. אנחנו חייבים לטפח את הכרת הטובה שבנפשנו ולנקש את כפיות הטובה, לדעת להודות לא רק על מעשה טוב, אלא גם על מחשבה להיטיב. גם אם לא התממשה בפועל, מישהו חשב לעזור לי. צריך לקבוע עיתים לתרגול נפשי של זה. עד כדי כך, והוא ממשיך ואומר דבר אדיר. בתחום ההלכה, זה כאילו יותר מורכב מההלכה. בתחום ההלכה אפשר להגדיר ולומר זה אסור וזה מותר. נכון? מאוד ברור. כשר, לא כשר, פסול, לא פסול. אבל במידות הנפש קשה מאוד להציב גבולות, ולכן בדיוק יש חשיבות וזהירות יתרה שיש לנהוג במידות הנפש, כי שטח זה שונה מתחום ההלכה. אם אני מתחיל בכפיות טובה לכל, זה צריך לעצור, זה לא כמו הלכה, טוב, כאן תעצור, לא, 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 זה יותר עמוק מזה. קשה לשער מה יכול להתפתח ממידה מסוימת שמתחילה לפעול בנפש האדם, יש סכנה במידה רעה ומאוסה זו של כפיות טובה. אדם יכול לקחת את הוצאתו לחירות, את התורה, את ארץ ישראל ואת כל יתר המתנות שקיבל כדי שיזכה בהן לחיי העולם הזה והבא ולכפור בכל במצח נחושה. עד כדי כך הוא מתכוון למה שיקרה בהמשך עם עם ישראל אחרי יציאת מצרים, עוד נלווה את הרגעים הקשים האלה. אבל בעצם עולה פה לדעתו מכל כל תחילת ספר בראשית, סיפור כפיות הטובה, נותן פה עוד המון דוגמאות, אומר כמה קל להודות למוכר בחנות. בסך הכל הוא עשה בשבילי משהו חד פעמי, עבר איתי בין כל המקררים, בחרנו מקרר, תודה, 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 ועוד אפילו שילמתי לו, ואני מודה לו מדהים. הרבה יותר משאני מודה לאמא שלי על ארוחת צהריים. נכון? כי למה? כי זה הרגל, כמה הרגל שוחק אותנו, וכמה צריך להודות לא רק כשזה משהו מיוחד וגדול, אלא להפך, יותר קשה להודות כשאלה דברים קטנים. עכשיו בעצם, אוקיי, נו, אז אפשר כבר לצאת ממצרים? כלומר, מה, כמה שיעורי חינוך? אפשר להתחיל לקבל ניסים? אפשר להתחיל לקבל, לראות אברה קדאברה? מה קורה פה? ובעצם כשמתחילות המכות, קוראים דברים מאוד מעניינים. קודם כל, אני קראתי ככה את כל 7 המכות, ומצאתי את ההשראה של ניר ברקת למה שהוא עולה לנו השבוע, תשימו לב, אתם רואים פה, וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות, מן השדות, ויצברו אותם חמרים, חמרים, ותבאש הארץ. פשוט ראיתי את זה השבוע, והתבוננתי דרך החלון, אמרתי, או, פשוט השראה שהוא מצא. זה על הדרך. יש סיסמאות, היה פעם שניתי ילדה פרס יחלק את ירושלים, אז זה שניר יתנף את ירושלים, יש לו כבר סלוגן לרשות העיר. אבל זה על הדרך. אנחנו חוזרים אל המכות באמת. יש המון גישות, איך אנחנו מסתכלים על זה? כי הבטחנו ניסים, נכון? אז מה קורה בניסים האלה? בגדול, אנחנו עכשיו הולכים לראות 7 פלאי תבל, כן? כל פעם איזה משהו אחר. המכות, אחרי שקראתי באמת הרבה מאוד פרשנים, כמעט לא מצאתי מישהו שמתייחס לאלמנט הוואו, הניסי הזה שיש בתוכם, הוויזואלי והמוחשי, בלי לתרגם אותו למשהו, לאיזשהו מסר שיש בתוכן, וזה לא איתני הטבע. כן, ההוריקן הכי גדול, והזה הכי מדהים, והפלא תבל. המכות, ראיתי את המשפט הזה איפשהו, המכות הן לא אירועים, המכות הן מסרים.
מאוד אהבתי את זה. המכות הן לא אירועים, המכות הן מסרים. מסרים למצרים, מסרים לנו, איזה שינוי מנטלי של, של דפוס החשיבה, גם שלהם וגם שלנו. בעצם יש פה ויכוח עקרוני. המכות הן רק כלי, יש פה ויכוח עקרוני. מה תפקיד האדם בעולם, מה התפקיד של אלוקים, מה התכלית של כל הסיפור הזה, והאם האלוקים קיים, האם יש השגחה פרטית. כל מכה בעצם היא סוג של שיעור כזה, הקדוש ברוך הוא ופרעו ומשה זה סוג של, אתה רואה איזה מגרש משחקים כזה שבו כל זה מתחולל, אבל יש כאן ויכוח, זה בעצם איזה דיבייט כזה. ומכות הן חלק מהאלמנטים, כן, שמשה ופרעו מראים זה לזה בוויכוח הזה. באמת, אחת הגישות, נעבור, אני לא מתיימרת לסכם את כל הגישות ואפילו לא את חלקן כלפי המכות. חלק מהגישות למשל אומרות, אוקיי, מידה כנגד מידה. אתם שיעבדתם והתעללתם, עכשיו אתם, המצרים, אתם תרגישו שיעבוד והתעללות. אתם לא נתתם לנו מים, לא יהיה לכם מים. לא נתתם אוכל, לא יהיה אוכל. נתתם לנו תנאים עם קינים, תקבלו קינים. כל דבר, כאילו מידה כנגד מידה בכל ההתעללויות שעשיתם לנו. אתם רציתם לזרוק אותנו ליאור, נשים לכם ביאור דם, וכולי וכולי. יש גם גישה, כמובן, החסידית והקבלית, שמסתכלת על כל מכה כאמירה חינוכית. לא נפתח את זה עכשיו, אבל ידוע ומפורסם הפירוש של הרבי מלובביץ' שהוא היה חוזר עליו, על מכה הראשונה, על מכת דם, ואפשר להמשיך איתו, תהנו, כאילו זה כיף לקרוא איתו את כל המכות, אבל נדבר רק אולי דוגמית על מכת דם. הרבי שכמובן היה מדבר על יציאת מצרים יום יום, כמו שכתוב גם בספר התניא, יציאת מצרים היא קורית כל הזמן, כל פעם שבן אדם מחליט בנפש שלו לצאת מעבדות לחירות, מה זה להפוך מים לדם? הוא אומר, רק המכה הראשונה, מה זה להפוך מים לדם? מים זה דבר קר, מים זה דבר ניטרלי. מה זה דם? זה דבר חם, מלא ברגש. הכי מסוכן זה מים, הכי מסוכן זה קרירות. הכי מסוכן זה אדישות, זה ציניות. הוא אמר, להפוך, זה המכה הראשונה, אתה מתחיל להיאבק בשיעבוד, קודם כל להפוך מים לדם, להפוך את הציניות לרגש חם ואמיתי. זה, הוא אמר, הכי מסוכן זה לא כפירה, הכי מסוכן זה קרירות. כפירה זה כפירה, אתה יודע שזה אוקיי, יש פה כפירה ויש פה אמונה, אבל לא. קרירות, בתוך האמונה, קרירות זה הכי מסוכן, כי זה מין ציניות כזאת, זה מין אדישות, זאת קליפה, הוא כתב שצריך קודם כל לשבור אותה, ואז לפעול מתוך חום הלב. מאוד מעניין, וזה רק על המכה הראשונה, רק על מכת דם. ככה כל מכה ומכה נותנת לנו איזשהו שיעור. יש גישות הרבה יותר אוניברסליות, אתה יכול למצוא את זה אצל הרב שמשון רפאל הירש, ועוד, שמדברות על שיעבוד. המכות בעצם באות ללמד אותנו שאנחנו לא משועבדים לשום דבר. כל הדו שיח הזה בין השם לבין פרעו, זה אומר פרעו לא אלוקים, היאור לא אלוקים, שום דבר הוא לא אלוקים חוץ מאלוקים. ואם כל הברואים יקלטו את זה, אפשר להתחיל את השחרור, אפשר להתחיל את יציאת מצרים, את יציאה מעבדות לחירות. ועוד ועוד, הרבה מאוד גישות כלפי המצוות, שוב, אני ממש לא מומחית לנושא. יש קטע אחד שתפס אותי, אחד ובוא נסיים, מה בסוף מזיז את פרעו? בסוף בסוף מכל הניסים האלה, מה גורם לו, מה שנקרא ככה, לאיזה זעזוע קטן בלב? אפשר ללכת לפי הפסוקים ולראות את זה, זה נורא יפה. רואים את זה מתוך הפסוקים בצורה נורא פשוטה, מי שמאירה את זה ככה עם פנס, זה נחמה ליבוביץ' לפי המדרשים. אנחנו מגיעים כבר למכת ברד, קפצנו, דם, צפרדי, הכינים, הרוב, דבר, שכין, ברד. ולקראת סוף הפרשה, משהו זז אצל פרעה. סתכלו איזה פסוק מדהים. וישלח פרעה, ויקרא למשה ולאהרון, ויאמר עליהם, חטאתי הפעם, השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים. וואו. אל תתלהבו יותר מדי, זה יעבור לו, זה עוד דקה עובר, אבל ברגע הזה זה מאוד מרשים, זה מתחיל, משהו מתחיל לזוז שם בפנים. שוב, הכל סמלי, זה היצר הרע שלנו, וכמה פעמים אנחנו אומרים, כן, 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 אבל אחרי שנייה זה עובר, וכולי. אבל מה שיפה, מה גרם לדבר הזה? למה הברד עשה לפרעו מה שלא עשו, דם, צפרדי הכינים וכולי? מה גרם לו להיפתח טיפה בלב? זה בן אדם שהכריז מי השם, לא ידעתי את השם, מה זה השם? דברי שקר הוא אמר עלינו. מה פתאום הוא מדבר אחרת? מה פתח את הפתח? בוא נראה, לא ניסי ניסים, ולא הדברים הנכוחים של משה ואהרון, ולא המכות, ולא האיסורים, ולא העונשים, לא הסבל. מה שפתח אותו? זה חסד קטן, חסד קטן, ככה אומרים המדרשים, וככה מאירה לנו נחמה ליבוביץ'. כשמתחילה מכת ברד, דווקא המתיקות הקטנה היא זאת שפתחה את פרעה. כשמתחילה מכת ברד, השם נותן לו טיפ.
הוא אומר לו משהו קטן, בתוך כל הסבל הזה, שוב, דם, צפרדי, הקינים וכולי, בתוך כל הסבל, הוא נותן לו קצת חסד, בתוך כל הדין, והוא אומר לו, ואתה שלח העז, כן, תיקח את המקנה, את מקנך ואת כל אשר לך בשדה, כל האדם והבהמה אשר ימצא בשדה ולא יאסף הביתה, וירד עליהם הברד ומתו. הירא את דבר השם מעבדי פרעה, הניס את עבדה ואת מקנהו אל הבתים. זאת עצה טובה וקטנה שהשם אומר, תכניסו פנימה את האדם והבהמה מבעוד מועד, שהם לא ימותו. השם בתוך המכות מגלה לו רחמים, בתוך העונש, בתוך הדין, יש רחמים של השם. ונחמה ליבוביץ' כותבת, רחמי השם שמתלווים לדין, הם שמזיזים את הלב, הם שפותחים פתח, לא המכות, לא האיסורים, לא הניסים, לא הנפלאות, אלא המתיקות, אלא החסד, אלא האהבה, הקטנה, בתוך כל המציאות, ועל זה בא פרעו ומכריז, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים. גם בתוך המציאות הניסית, אנחנו רואים שבסוף הדברים האנושיים, הקטנים הם הכי מזיזים, וגם בקשר שלנו, הרבה פרשנים אומרים, שלנו עם הקדוש ברוך הוא ועם עצמנו, לא היראה ולא העונשים וגם לא הניסים, אלא בסוף זה החסד הקטן, המעשה הטוב, המתיקות, גם עם מציאות מורכבת וקשה. וככה בעצם פרשת וארא מגיעה לסיומה. פרשה ניסית מאוד, אבל מצאנו בה המון מסרים אנושיים, לפי כל גדולי הפרשנים. פתחנו בקוצר רוח ועבודה קשה, זוכרים? כמה אנחנו, הם לא נשמו וכמה אנחנו לא נושמים, וחוסר יכולת לקלוט מסרים אם אתה מדי עסוק ומדי עמוס, ולא יכול להסתכל בעיניים לאנשים. והמשכנו במשה ואהרון, יש להם שיתוף פעולה מדהים, והם לא מתגאים כשהם עולים לגדולה, והם מכובדים, הם מנוסים, אגידו כן לזקן, אנחנו אומרים כן למבוגר ורוצים לשמוע ממנו. אחר כך המשכנו לשיעור ארוך יותר על הכרת הטוב, שזה הבסיס מתברר של כל ספר שמות, וכמה זה חשוב, כן, להגיד תודה, מסרים מאוד מאוד, יוצא לנו פה מסרים של גננות בסוף הפרשה הזאת, מסרים כאלה פשוטים, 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 וסיימנו בפרשנות שבאמת אותי אישית היא ממש הקסימה, איך הקשר שלנו להשם ולעצמנו מגיע מחסדים קטנים קטנים, זה כאילו נראה לי הכי אמיתי בתוך כל האברה קדברה הגדול. יש עוד הרבה עבודה גם לפרעו וגם למשה וגם לעם ישראל כדי לצאת ממצרים, זה יקרה בשבוע הבא. אחרי כזה שיעור על הכרת הטוב, אני חייבת להגיד לכם תודה גדולה מאוד מאוד שהגעתם, תודה רבה, וניפגש בעזרת השם בשבוע הבא. להתראות, תודה.